אנשים הסובלים מספיקת כליות מחויבים להגיע לבית החולים מספר פעמים בשבוע כדי לעבור דיאליזה. דיאליזת לילה מהווה אלטרנטיבה לאותם אנשים המבקשים לשמור את אורח חייהם מבלי שהביקורים התכופים בבית החולים יפגעו בו. דוקטור דורון שוורץ, מנהל המחלקה הנפרולוגית במרכז הרפואי תל אביב, יספר מהי יתרונותיה של דיאליזת לילה. אז לפני שנדבר על דיאליזת לילה, דוקטור שוורץ, מהי דיאליזה בכלל? דיאליזה היא טיפול כלייתי תחליפי. זו טכניקה שבאה להחליף את הכליות שכשלו. מה שפעם קראו כליה מלאכותית. נכון. והיא למעשה עושה שני דברים. היא מפנה חומרי פסולת ורעלים שמצטברים בגוף, והיא מפנה עודפים של מים שהחולה צורך במהלך היממה, ולא מפונים על ידי הכליות, כיוון שהן אינן פועלות. כלומר, כליות שלא פועלות, הן לא מוציאות נוזלים בכלל, או שמוציאות כמויות מאוד קטנות? לאי ספיקת כליות יש כמובן דרגות חומרה שונות. כן. בדרך כלל חולים שמגיעים לצורך לטיפול בדיאליזה, התפקוד הכלייתי הוא מתחת ל-10%. אז אלו שתפקוד שלהם הוא כ-10% עדיין נותנים מעט שתן, אבל זה לא שתן איכותי במרכאות, כיוון שיש בו נוזלים, אבל אין בו את כמות הרעלים שהם אמורים לפנות. כלומר, היא לא מפנה את הרעלים מהגוף, הרעלים מצטברים בגוף, הנוזלים מצטברים בגוף. אבל מרבית חולי הדיאליזה בסופו של דבר לא נותנים בכלל שתן. איזה סוגי דיאליזה קיימים ברפואה? קיימים שני סוגים של דיאליזה. הסוג הפופולרי יותר זוהי ההמודיאליזה. זוהי טכניקה שבה החולים מגיעים למכון הדיאליזה 3 פעמים בשבוע, מתחברים למכונה ששואבת את דם החולה, מעבירה את הדם דרך פילטר, בתוך הפילטר הדם, אותם רעלים מסתננים ומפונים לביוף, הפילטר גם מסוגל לשאוב כמויות של נוזלים מתוך הדם החוצה, והדם הנקי חוזר בחזרה לחולה וחוזר חלילה. יש לנו פה דגם, תכף אנחנו אולי נראה אותו, נבקש לראות את התקופה, את התרשים שישנו, שהוא מראה לנו בדיוק איך התהליך הזה נוצר. תגיד לי, למי מתאים? מה אנחנו רואים פה? בוא תסביר לנו. בחלק האדום זה מדמה את הדם. שהם מוצאים מהחולה. נכון, והוא מגיע לפילטר, למסננת, שזה החלק שמוצג פה. מה שמפריד בין החלק האדום לחלק הירוק זו ממברנה, זו רשת עם חורים זעירים שמאפשרת מעבר של חומרים על פי מפל ריכוזים מהדם אל התמיסה שהיא מדוגמת פה בצבע הירוק. כלומר, בצבע הירוק ישנה תמיסה. כן. ויש מגע דרך פילטר מאוד מאוד עדין בין הדם של החולה לתמיסה שמושכת אליה בגלל מפל ריכוזים את כל הרעלים ועודף של נוזלים. נכון, ואנחנו גם יכולים ליצור וקום בתמיסה כדי לשאוב גם נפח, גם מים. גם מים, כן. נכון. מה אידיאליזה לילית? עכשיו, יש אופציה אחרת של הדיאליזה הביתית. נכון, דיברנו, כן. שנזכיר אותה במספר מילים. זוהי דיאליזה שבה אנחנו משתמשים בחלל הבטן כמסנן, כפילטר. החולה מבצע את הדיאליזה הזאת בעצמו, בביתו יום-יום. הוא מכניס לתוך חלל הבטן תמיסה, דומה מאוד לתמיסה שאנחנו משתמשים בהם בדיאליזה. משהה אותה מספר שעות. גם כאן הרעלים יעברו דיפוזיה בגלל מפל ריכוזים מהדם לתמיסה, וכבר מספר שעות הוא מרוקן את חלל הבטן ומכניס תמיסה נקייה וחוזר חלילה. כלומר, יש לו בקבוקים או שקיות עם תמיסה, מכינים לו איזה פתח לתוך חלל הבטן, נכון? צינורית שנכנס לתוך חלל הבטן, נכון. באופן סטרילי הוא מכניס את התמיסה לתוך חלל הבטן, כמה שעות, ויש פתח שמנקז את זה אחרי נכון, זה. נכון, נכון. אוקיי, עכשיו, מה אידיאליזה לילית? דיאליזה לילית זו למעשה המודיאליזה לכל דבר, רק שהיא מתבצעת בשעות הלילה, דבר שמאפשר לנו להאריך אותה, להאריך את משך הדיאליזה. צריך לזכור שהדיאליזה איננה תחליף אופטימלי לכליות, והיא מהווה לערך, אם ננסה לכמת את התפקוד הכלייתי של דיאליזה, הוא בין 15% ל-20% מכליה בריאה. ברגע שאנחנו מצליחים להאריך את משך הטיפול, אנחנו כמובן משפרים את איכותו. למי מתאימה השיטה הזאת?
השיטה הזאת לא מתאימה לכלל חולי הדיאליזה, אלא לחלק קטן ממנו, לאותם אנשים אנשים שעדיין עובדים, שמתפקדים למעשה. נכון, שמתפקדים, שמעוניינים להמשיך ולתפקד באופן רגיל, ושהגעה למכון דיאליזה 3 פעמים בשבוע, שזה עניין של ברוטו 6 שעות, יכול לפגוע באורח החיים שלהם. כלומר, אנשים יכולים בבוקר ללכת לעבודה, אחר הצהריים לעסוק בעיסוקים שלהם, ובערב במקום לבוא ולישון בבית, הם באים וישנים במכון הדיאליזה, מתחברים לדיאליזה והולכים לישון שם. נכון, הם מגיעים לקראת חצות ב-11:30 וחוזרים לעיסוקם ב-6:30 עד 7 בבוקר. כמה פעמים בשבוע עושים את הדיאליזה האלילית? אנחנו מבצעים אותה 3 פעמים בשבוע, בדומה לדיאליזה הרגילה. איפה אפשר לקבל את השירות הזה? הוא שירות שהוא בסל? כן, כיוון שמחירו איננו שונה ממחיר דיאליזה רגילה. אבל להעסיק צוות רפואי בלילה עולה יותר מאשר להעסיק צוות רפואי ביום. נכון, נכון. אבל אנחנו החלטנו שחשוב לנו להוסיף את השירות הזה לסל השירותים של המחלקה, ובהסכמת בית החולים אנחנו מבצעים אותו, למרות שהעלויות עבורנו הן גבוהות יותר. אז איפה ניתן לקבל את זה? במרכז הרפואי תל אביב, נכון? בארץ כיום רק אצלנו. בעבר זה היה קיים גם בירושלים. זה קשה, קשה להביא את ה... צריך לממן את זה, קשה להביא את הצוות בלילה, אבל אני שמח שאנחנו מצליחים לעשות את זה. מגיעים אליכם חולים רק מאזור תל אביב? או יכולים להגיע חולים גם מחוץ לאזור? אנחנו פתוחים לחולים מכל הארץ. מרבית החולים שלנו, רובם ככולם, מגיעים מאזור תל אביב וגוש דן. היו לנו מקרים של חולים שהגיעו מירושלים, כיוון שהם רצו לבצע את הטיפולים במהלך הלילה. כמה שנים השיטה הזאת קיימת של לעשות דיאליזה בלילה? בחוץ לארץ ובארץ? חוץ לארץ זה נפוץ, אני מבין. ודאי יותר נפוץ. לראשונה זה נעשה בצרפת בסוף שנות ה-80, אבל זה צובר יותר ויותר פופולריות בשנים האחרונות. בארץ, כמו שאמרתי, אנחנו עושים את זה כ3.5 שנים, ובינתיים זה עובד יפה. אנחנו יודעים, ואתה אמרת לנו, שדיאליזה לא מחליפה את כל תפקוד הכליה. נכון. כמה זמן אפשר להיות על כליה מלאכותית? כמה שנים אפשר לחיות בדיאליזה? כמובן שהיתרון והפתרון היחידי והדפיניטיבי הסופי הוא השתלת כליה. אבל השתלת כליה היא פתרון עדיף על דיאליזה, אבל הזמינות שלה היא בעייתית. לצערנו, בגלל התרמות ובגלל בעיות אחרות, כן. עכשיו, משך החיים של חולי דיאליזה הוא מן הסתם קצר יותר מאשר אנשים בריאים, כיוון שמדובר במחלה כרונית לא פשוטה. אבל זה מאוד תלוי בגיל החולה ובמחלות הנוספות שיש לו. כי יש לנו חולים שמעבר לאי ספיקת הכליות אין להם מחלות נוספות כמו מחלת לב, סוכרת וכדומה, שנמצאים אצלנו כבר עשור השלישי של החיים של טיפול. אבל אין ספק שתוחלת החיים של חולי דיאליזה היא קצרה מאשר האוכלוסייה הכללית. אוקיי, אנחנו יודעים שבאמת יש לנו פתרון. מי שעדיין מתפקד, מי שעדיין יכול להמשיך ולחיות בלי לבוא 3 פעמים בשבוע במשך היום, ולבזבז למעשה את כל היום, עד שנוסעים, עד שחוזרים ל6 שעות דיאליזה, אז יש פתרון לילי, לפחות באזור תל אביב. נקווה שמכונים כאלה ייפתחו גם באזורים אחרים. תודה רבה לדוקטור דורון שוורץ, ואנחנו עוברים לנושא הבא שלנו.